אני קורא לכל מי שיש אידיאלים יהודים בליבו להתפקד למפלגה הזאת, המפלגה של הבית היהודי, ולהשפיע. אם אנחנו רוצים לעזור למדינת ישראל, אנחנו צריכים למצב את עצמנו בעמדות השפעה. אנשים שלא יתפקדו ושלא ינסו להשפיע כמיטב יכולתם, ולו בדבר קל כמו התפקדות, שלא יתלוננו אחר כך על הידרדרות, על מצב בעייתי, על מצב קשה. בן אדם שיתפקד, ישפיע, יעזור, זו מצווה גדולה מאוד, זו אחריות מאוד גדולה לעשות את זה. אני חושב שהציונות הדתית צריכה לשמוח בכך שאנשים שעד היום לא זיהו את עצמם וגם עם המגזר הדתי-לאומי, וגם היום לא רואים את עצמם חלק מובנה במגזר הזה, כמו איילת שקד וחבריה, אני שמח בזה שהם מבינים שהמפלגה היהודית האמיתית של המדינה זה הבית היהודי. אני מקדם את פניהם בברכה, אני רוצה לראות אותם כחלק בוחר ונבחר במפלגה היהודית הגדולה והחדשה, ואני קורא לכל חבריי לקדם אותם בשמחה, באהבה, בשוויוניות, ולראות בכך את אחד הדברים המבורכים ביותר, המעידים על גודלה וחוסנה ואמיתות דרכה של הציונות הדתית. אני מודאג ומוטרד ומתוח מהמאבק היום על עצם זהותה היהודית של מדינת ישראל, מאבק שאיננו נוגע דווקא בהיותה מדינה דתית, אלא נוגע בעצם הזהות היהודית שלה. המאבק הזה מבחינה חברתית חוצה את הגבולות המוכרים לנו, בין דתיים שומרי מצוות לאלה שאינם מגדירים את עצמם כשומרי מצוות מסיבה דתית. במאבק הזה הציונות הדתית איננה מצליחה להשפיע, היא נשארה בתור מפלגה מגזרית נטולת השפעה גדולה, וגם רבים מאנשיה מעסוק בעצם היותה מפלגת שוליים מגזרית, ומחפשים אפיקים להצבעה במפלגות שבהרבה מובנים הם המשפיעות ומעצבות את דמותה של המדינה. אני לא אוהב את ההגדרה לא דתיים, בעיניי כל אחד משתדל לשמור חלק מהמצוות, ואני חושב שחובתנו ללכת לכיוון שבו המפלגה הדתית-לאומית תהפוך להיות המפלגה היהודית של המדינה, ותמצא את עצמה גדולה, רחבה, נמצאת במרכז של העשייה למען האמונות שלנו, למען תורת ישראל, למען ארץ ישראל, למען הישרדותה של מדינת ישראל, למען הישרדותו של העם היהודי והצלחתו. אני חושב שהגיע הזמן לשינוי.